שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום ראשון, ה-16 לאוקטובר 2016, יום של ירח מלא על הבוקר, בצמוד לאריס, בצמוד לאורנוס, המאוד מאוד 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 מהירות האנרגיות שיש באוויר, מאוד פורצות קדימה, מאוד זכריות, יכולות להשתנות בן רגע, זה זמן שאנחנו יכולים לצפות לבלתי צפוי, זה זמן שאנחנו יכולים לחוות שינויים פתאומיים, זה זמן שבו אנחנו יכולים להתפרץ סתם, זה זמן שאנחנו יכולים לכעוס סתם, זה זמן שאנשים יכולים להתפרץ עלינו או לכעוס עלינו, ואנחנו צריכים, כמו שאמרתי גם לגבי אתמול, להיות בסוג של מוד של זן, של גמישות, של זרימה עם השינויים, לא להתעקש על דברים, לא להיות נוקשים מדי, לא עם עצמנו ולא עם אחרים, וגם אם קורה שלמישהו נדלק קפטיל, בין אם זה אנחנו או מישהו אחר, להחליק דברים, לא להתעקע עליהם היום. הירח הופך להיות שחור כבר ב-9 בבוקר ועד השעה 6 בערב, אבל הוא עדיין עושה המון אספקטים שמבחינתי כאסטרולוג התפתחותי אומרים שהוא לא באמת שחור. קודם כל הוא עושה 150 לוונוס, זה זמן שבו אנחנו יכולים להרגיש שאנחנו נותנים יותר מדי ומקבלים פחות מדי, שאנחנו דואגים לכולם אבל הסביבה לא דואגת לנו חזרה, וזה זמן שאנחנו בדרך כלל צריכים לחשוב על לשים את עצמנו טיפה יותר גבוה בסדר העדיפויות שלנו. גם הירח יותר מאוחר אחר הצהריים עושה צמידות לסרס כוכב הטיפוח וההזנה, וכל הנושאים האלה של כמה אנחנו נותנים וכמה אנחנו לוקחים עומדים על השולחן. מרקורי, כוכב התנועה, התקשורת, המחשבות, הדיבור, נמצא במרובע לפלוטו. מצד אחד, גם להיזהר יותר בדרכים, הוא היה גם מרובע לברס, שזה גם זמן קשה בדרכים, זמן שנתון לתאונות, אבל זה גם זמן שנתון עכשיו עם פלוטו, גם תקשורת עמוקה, גם מציפה דברים ככה מתחת לפני השטח, אבל גם תקשורת שיכולה להיות רגשית מדי ודרמטית מדי, ולא מספיק תופסת את ההיגיון כמשהו שמסדר אותנו על מסלול שעושה לנו טוב לאורך דווח, ורואה יותר את הדברים המיידיים מול העיניים שחייבים לדבר עליהם וחייבים לפתור אותם. אז באמת להשתמש בתקשורת שלנו, שיכולה להיות גם עמוקה ואמיתית יותר מתמיד עכשיו, להשתמש בשיקול דעת כשאנחנו מתקשרים אחד עם השני בימים הקרובים. מרס הופך לצמוד לפלוטו בימים הקרובים, אנחנו מתחילים בתהליך של צמידות שהולך ומתחזק בימים הקרובים, זה זמן שמדבר על העצמה עצמית, זמן שמדבר על מציאת הכוח, לקחת דברים, לקשור אותם ביחד, להעמיס אותם על הכתפיים ולקח אותם קדימה, להתעסק עם מה שצריך להתעסק מבלי להפנות מבט, גם בדברים שאנחנו חלשים יותר בהם, גם בדברים שנמצאים בצל של עצמנו, אבל זה גם זמן שאנחנו יכולים להתפרץ יותר, לכעוס יותר ולהיות הרבה יותר יצריים, ועוד פעם לחלק הזה צריך לשים לב, במיוחד כששבתאי נמצא במרובע לדרקונים, ומה שאנחנו עושים עכשיו אנחנו נקצור אחר כך. אז תודה רבה ושיתחיל לנו שבוע טוב. אני מזכיר, ב-31 לחודש קורס אסטרולוגיה התפתחותית בסיסי איתי, אם גם אתם רוצים לדעת אסטרולוגיה ולפתוח מפות וככה להסתכל בעצמכם על מפת השמיים למען החברים שלכם, למען קליינטים, אם תרצו לעסוק בזה באופן מקצועי כמוני, יש הזדמנות, 31 באוקטובר, קורס בסיס, ואני אשמח לשמוע מכם. כאן בועז פיילר, להתראות.